למשה, לי, קורה כן. משהו רע. ואז אני מסתכל בו זמנית על שתי הפרספקטיבות. אז לא יכול להיות לך רע. לא יכול להיות לי רע. לא, כן. יכול להיות לך גם רע וגם טוב בו זמנית. כן. כי מצד אחד אני לא רוצה את זה, מצד שני זה אני רוצה את זה. תסביר. מתי שקורה לי משהו רע, אז, ואני מחובר לשתי פרספקטיבות, הפרספקטיבה של כל המציאות והפרספקטיבה של משה, אז בעצם אני חווה בו זמנית גם טוב וגם רע. למה? כי בעצם אני מצד אחד רוצה את זה ומצד אחד לא רוצה את זה. מצד משה אני, הוא לא רוצה את זה. מצד משה אני לא רוצה את זה, כי נגיד... כי אתה לא רוצה את זה. שרפתי, כואב לי. כי כרגע אתה לא כן, רוצה לא את זה. כן, לא רוצה את זה, אבל מצד כל המציאות, שאני חווה את כל המציאות, אני כן רוצה את זה, כי אני המציאות. כי אתה רוצה שמשה יישרף. כי אני רוצה שמשה יישרף. אתה רוצה שמשה יישרף, ואתה רוצה שמשה לא ירצה להישרף. אתה רוצה את זה שמשה יישרף, ואתה רוצה את זה שיהיה לו רע, ואתה רוצה את זה שהוא ייזכר שהוא המציאות. אתה גם וגם. איך אני? שברגע שיש לך... איך אני... שברגע שאתה חווה את זה, אז אין לך בעיה של אהבה עצמית. בוא נחזור לאהבה עצמית. אם אתה מבין את זה, יש לך כבר, אני לא אוהב, כמו ש... אין את זה משמעות, אם יש לך שכל בקודקוד, מה אני לא אוהב את עצמי? על מה? מה ולמה? המציאות אוהבת אותך, אז למה אתה אוהב את עצמך? אלוהים אוהב אותך, המציאות אוהבת אותך, למה שלא תאהב את עצמך? מה עשית? מה רע לך כל כך? ואני אומר, אני לא אוהב את עצמי כי עשיתי טעות, אבל המציאות רצתה שעשה טעות, מה הבעיה? המציאות רוצה שתעשה טעות, מה אתה לחוץ? בעצם כל בני האדם צריכים לאהוב את עצמם מצד האמת. כי המציאות אוהבת את כל בני האדם. המציאות רוצה שבני האדם לא יאהבו את עצמם. למה? כי ככה היא רוצה. יש לה, היא רוצה שהפרות יאהבו את עצמם ושהבני האדם לא יאהבו את עצמם. ולפעמים היא רוצה שיש בני האדם שיאהבו את עצמם. כמוני לדוגמה. או כמוך אם תבין את זה. אנחנו עכשיו מנהלים פה אינטראקציה, אבל מצד האמת זה המציאות עושה את זה. אנחנו כאילו עושים, אבל זה לא אנחנו עושים, זה המציאות גורמת לי לדבר, והמציאות גורמת לך להבין. אין לנו ממש זכות בחירה בכל מקרה. לך כמו שאין זכות בחירה, אבל יש לך זכות בחירה, למה? כי מי באמת מחליט מה אני ואתה נדבר עכשיו? אתה, אני. כי מי שאנחנו באמת, הוא מחליט מה קורה בינינו. שזה המציאות. ככה זה באמת. כן. שכל פעם שאתה נצמד לאמת, אז אתה מבין את זה. צריך להצמד לאמת. אתה צריך מהצד שלך לנסות להצמד לאמת. תצמד לאמת, תרגיש את זה. כי זאת האמת. הדרך היחידה להצמד לאמת זה לשאול את עצמך כל הזמן מי אני ומי אני. כן, איך הגענו לזה? קודם שואל למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, אז אתה מגיע לאני, ואז אתה שואל את עצמך מי אני. ברגע שאתה שואל את עצמך מי אני, אתה... או שאלה אחרת, מה אני? מה אני? וברגע שאתה חווה את האני שהוא גם כן כל המציאות וגם כן משה, אז אתה חווה גם טוב וגם רע באותו הזמן. בדיוק. ואז גם... אם אתה מתעמק בזה עוד יותר, אז אתה בסוף לא חווה שום דבר, שזה כן. עוד יותר, אז משהו אחר בכלל. יש בסוף משהו אחר כך יותר גדול מזה. שאתה מבין שאתה לא גם משה וגם המציאות, אתה ישות אחת שהיא בו זמנית שני דברים, שזה, אתה בו זמנית מבין שני דברים הפוכים, ואז אתה כאילו חווה בכלל משהו אחר לגמרי. אתה לא חווה את עצמך, אתה לא חווה כלום. אתה קיים, אבל אתה לא יודע שאתה קיים. אתה קיים בלי לדעת שאתה קיים. ואז אתה בעצם מתאבד. כן? ואז הצלחת להתאבד. לא, אבל אז... אז אתה כאילו מה זאת אומרת התאבדת, אתה בעצם מאבד את הצורה הנפרדת שלך. כן. ומה שקורה אחר כך שאתה חוזר לעצמך מעצמו. כי זה גם בגלל, יש פה כמה תהליכים, כאילו זה מעצמו נוצר. אתה כאילו מתוך כלום אתה פתאום נוצר עוד פעם ואתה ממשיך את הכל. עוד שאלה, אתה רוצה להרחיב את זה או לשאול עוד שאלה? כן. איך להתמודד עם זה שקשה לי להבין את עצמי? אתה שאל, איך להתמודד עם זה שקשה לך להבין את עצמך? אז אני אגיד לך משהו בגדול. הפתרון הכי טוב לכל הבעיות זה להיצמד לאמת. אפשר להביא לך הרבה תיאוריות.
אבל הכי טוב זה להצמד לאמת. אוקיי, עכשיו מה זה אומר? אתה אומר, אני רוצה להבין את עצמי ולא מצליח. נכון? זאת אומרת, אני רוצה להבין את עצמי, אני מבין שאם אני אבין את עצמי אני אהיה מאושר, אבל אני לא מצליח. אז איך אני יכול להבין את עצמי יותר, נכון? אז כל מה שאתה צריך לעשות זה להצמד לאמת, לשאול את עצמך למה אני לא מבין את עצמי, פשוט תצמד לאמת. תזכור מילה, אמת, אמת, מה האמת, למה אני לא מבין את עצמי, למה אני לא מבין את עצמי, וזה עצמו יגרום לך להבין את עצמך. אז בעצם התהליך... הוא תמיד על אותו כיוון, הוא תמיד על אותו נקודה. התהליך הוא תמיד על אותה נקודה, זאת אומרת, כל דבר, כל... אני נמצא כרגע בסיטואציה... לא משנה. שאני... החברים שלי לא אוהבים אותי, אני שואל את עצמי באותו רגע מה האמת, ואז... למה האמת? למה בעצם הם לא אוהבים אותי? כי... אתה יודע למה הם לא אוהבים אותך? כן. כי המציאות רוצה שהם לא יאהבו אותך. כן. אבל, זה בסוף. כן. זה בסוף. כי אומר... הם חושבים שאני ככה, אבל למה חושבים שאני ככה? כל דבר ככה. שקורה, כאילו, אתה שואל את עצמך מה האמת, מה האמת, מה האמת, עד שאתה באמת חווה את זה, ואז ברגע שאתה חווה את זה, אתה כבר לא צריך לשאול את עצמך מה האמת, כי אתה חי את האמת. כי אין שום בעיה. אין שום בעיה. מצד האמת אין בעיה. כי אתה חווה את המציאות, את כל המציאות. כי הכל זה התגלות הרצון שלך. כל מה שקורה בעולם, אם מישהו יורק עליך, זה כי אתה רוצה שהוא יירק על משה. כאילו, זה מוציא אותך החוצה, ואתה רוצה את הכל. איך אני מצליח לפתח את המחשבה? איך אתה מצליח לפתח את המחשבה? בן אדם נגיד רוצה להיות אלוף העולם בשחייה. איך להיות אלוף העולם בשחייה? להתחיל לשחות. תשחה יותר, תדע יותר טוב לשחות, אבל... השאלה גם איך תשחה, אם תשחה לבד, אתה גם יכול להיות אלוף העולם בשחייה, אבל אם תלמד במישהו שלמד אותך לשחות, אתה יכול בפחות זמן להשיג יותר כישורים, נכון? Mm-hmm. אותו דבר לגבי שכל, אתה צריך, אתה רוצה להיות יותר חכם, להביא... מה האינטרס שלך להיות יותר חכם? תהיה יותר חכם, תביא יותר טוב את המציאות, ואז תחווה אותה כמוני, כאילו mm-hmm. תחווה יותר את ה... עכשיו, איך להיות יותר חכם? על ידי שאתה מתעסק בדברים של שכל. כאילו אתה צריך לבדוק מה קשה לי להבין ואת זה לנסות להבין. אז בעצם החוסר הבנת המציאות או חוסר הבנת העצמי זה בגלל שאני לא מצליח לפתח, בגלל שאני לא... שהשכל קטן. בגלל שהשכל קטן, אני לא בעצם... לא באמת קטן, אתה לא משתמש בו. אני לא משתמש בשכל שלי, ברגע שאני אפתח את המחשבה יותר ויותר אני אבין ככה יותר את עצמי. כל מה שאני מבין אתה גם יכול להבין. כן. כל מה שאלוהים מבין אתה גם יכול להבין. למה? כי אתה כבר אלוהים. אתה רק לא יודע את זה, כי אתה לא מבטא את זה. זאת אומרת, אני צריך לפתח אצלי, לפתוח אצלי את כל הפוטנציאל שיש בי. ואיך עושים? בודקים מה הכי קשה. מה הכי קשה לי לעשות ואת זה עושים. בשכל. מה הכי קשה לי להבין? את זה אני רוצה להבין. זה הכי אתגר. Okay. עכשיו, אני אתן לך עוד כיוון סתם מחשבה. יש דברים שגם עוזרים לבן אדם. יש תהליך מחשבתי. שבו אתה מנסה להתעמק בדברים, לנסות להבין דברים, אוקיי? אבל יש עוד תהליך. יש תהליך של להפעיל קצת את הדמיון. כדי לשחרר את המוח, כאילו להיות יותר יצירתי. ומה יכול לגרום לך להיות יותר יצירתי? אז קודם כל, כאקסיומה, האמת היא הערך העליון. ככל שתהיה יותר אמיתי, אתה תהיה יותר יצירתי, פתאום תראה כיווני חשיבה חדשים, הכל יסתדר לך, אוקיי? האמת. אבל כאילו זה המודל, זה הדבר שתמיד לא משנים אותו. האמת היא המפתח לכל. אתה תלך עוד כיוון חשיבה, נגיד נושא של הומור, נגיד קומדיות, סטנדאפ, דברים כאלה, לשמוע קצת. למה? כי זה משחרר לך את המחשבה מהקיבעון. מה זה סטנדאפ? האדם רגיל לחשוב בצורה אחת, פתאום אומרים לו בוא תחשוב הפוך. למה אתה חושב על זה ככה? בוא תחשוב על זה אחרת. כאילו מפתח לך את המחשבה. דבר נוסף, יש גם כן נושא להגיד של סרטים מצוירים, או סרטי מדע בדיוני. או כל מיני דברים כאלה שמפתחים לך רגע, אולי זה ככה, אולי זה ככה, תמיד מפתח לך את החשיבה. עכשיו, גם בסרטים המצוירים, לדוגמה, מה שקודם רוצה להגיד לך, בסרטים המצוירים גם יש סוגים. אני אתן לך דוגמה לנושא של סרטים מצוירים. אני מאוד אוהב סרטים מצוירים. למה מאוד אוהב סרטים מצוירים? מי רואה סרטים מצוירים? ילדים. למה? כי הם כאילו פחות חכמים. תבין? הם כאילו עוד לא הגדירו את המציאות. אבל מצד האמת, המציאות לא מוגדרת, כי יש לה פרספקטיבה מוגדרת, יש לה פרספקטיבה לא מוגדרת. עכשיו אני אתן לך דוגמאות לסרטים מצוירים. אחד הדברים הכי יפים,
זה הנושא של טום וג'רי, לדוגמה. למה? כי המודל המרכזי, הדבר המרכזי, יש שם מלא דברים יפים, אבל הדבר המרכזי בטום וג'רי, זה המהות של המריבה שלהם. שהם גם רבים כל הזמן, והם גם לא באמת רבים. כי הם כאילו מדי פעם הם ממש שונאים אחד את השני, אבל הם לא באמת רוצים להרוג אחד את השני. אם נגיד ג'רי יראה שטום מת, הוא יציל אותו. הוא מנסה להרוג אותו, אבל אם הוא יראה שהוא מת, הוא יציל אותו. או נגיד טום, הוא תמיד רודף אחרי ג'רי, הוא אף פעם לא תופס אותו, לא כי הוא לא יכול, כי הוא לא רוצה. זה כאילו מראה לך שכל המריבות, זה כאילו אם אתה מתחבר לחוויה הזאת, זה גורם לך גם לחוות את החיים ככה, שתבין שכל החיים האלה, כל המריבה הזאת שאתה רוצה וזה לא קורה, אתה רוצה וזה לא קורה, זה מריבה. אתה מבין שזה לא באמת מריבה, זה רק משחק, אף אחד לא נגדך. אף אחד לא בא לדפוק אותך, זה פשוט זה משחק, יש פה משחק שאתה משחק בו וככה זה. זה כאילו לא, עכשיו זה לדוגמה דבר. ואז כאילו מי שמשחק איתך כבר, אתה מתחיל לאהוב אותו, אם אתה מבין את זה. אם אתה מבין שזה משחק, כן. תראה, טום וג'רי, כל השם רבים. מישהו בקונפליקט איתך, נגיד את הדוגמה, מישהו בקונפליקט איתך, ואתה מבין, אתה לוקח את ההשראה מטום וג'רי, אז אתה פתאום כאילו לא מסתכל עליו בתור האויב שלך. לא, אתה יכול להסתכל עליו בתור האויב שלך, אבל אתה מבין שהמציאות היא לא האויב שלך, המציאות היא מגרש משחקים ענק. כן. יש פה מגרש משחקים ענק, שיש לך אינסוף משחקים, אתה כבר משחק, כבר מחליף משחקים. עכשיו זה דוגמה. עכשיו יש עוד כל מיני דברים. נגיד יש תוכנית שאני אגיד מאוד אוהב, נגיד קוראים לה בן 10. סתם, כל פעם אני אוהב משהו אחר, אבל נגיד עכשיו נגיד את מה שנקרא בן 10. מה זה בן 10? זה ילד שיש לו כאילו שעון של שעון חייזרי כזה, יש לו כאילו ילד מכשיר מיוחד, שכשהוא לוחץ עליו הוא פתאום כאילו מחליף צורה לאיזה סוג של חייזר, ויש לו כל מיני יכולות. ומה שיפה שיש בזה הרבה מאוד שכל, שכאילו זה מבטא את היכולת של האדם להחליף את הצורה ואת המחשבה שלו וכו' וכו'. אבל מה שאני מאוד אוהב במצוירים, זה שהם מפתחים לך את הדמיון. כי כל הזמן מחליפים לך שם הצורות, ומביאים לך, נגיד אנחנו, בחשיבה שלנו רגילים, שבני אדם נראים בצורה מסוימת, אבל נגיד סרט הזה, כל פעם בן אדם נראה בצורה אחרת. נגיד, העיניים שלנו נמצאות פה. אבל במצוירים אתה פתאום נגיד יכול לראות שיש נגיד ישות שיש לה 10 עיניים. או נגיד אין לה עיניים. עכשיו, אנחנו רגילים שהכל זה כאילו מובן מאליו. שככה העולם קיים. אבל זה לא נכון. יש אינסוף אפשרויות. אנחנו, זה רק אפשרות. עכשיו, המצויר, כשאתה רואה סרט מצויר, כשהוא ממש מופרע, הוא בעצם מזכיר לך שאנחנו זה רק אפשרות. כשאתה רואה מפלצות, נגיד, מדברות, אתה מבין שאנחנו זה רק אפשרות. זה לא באמת שמה שקיים זה מה שקיים. לא, יש. אנחנו זה רק אפשרות אחת מתוך אינסוף אפשרויות. ואז זה משנה לך את החוויה. אני אתן לך דוגמה. נגיד שעכשיו אתה הולך ורואה משחקים. אוקיי? נגיד אתה הולך בחדר שלד ורואה משחקים, אוקיי? מה אתה חווה? אתה חווה שזה דומם. אבל אם אתה נגיד רואה את הסרט צעצוע של סיפור, זה סרט כזה שקוראים לו צעצוע של סיפור, 1, 2, 3. ששם כאילו כל הצעצועים יש להם דיבור והם מדברים לזה. אז פעם שאתה מסתכל על הצעצועים, אתה אומר, רגע, זה לא בהכרח שזה דומם. יש פה ישות אחרת, זה שאני לא מבין את השפה שלה, זה לא אומר שאין לה תודעה. הבנו?